שלום לכולם, ברוכים הבאים לעוד פרק, לא, זה לא סרטון הזה בכלל, אני רגיל לפורטנייט. היום אנחנו הולכים לעשות שאלה אחת ודי, אבל לא בדיוק שאלה אחת ודי, אנחנו נעשה את זה כישרון אחד ודי. אני רשמתי היום ביוטיוב שכל בן אדם שיש לו כישרון בשירה, בראפ, בגניחות, מה שאתם טובים בו, תגיעו לשרת, אני אכניס אתכם, תראו לנו את הכישרון שלכם. אני רוצה לראות את הכישרון הזה שיש לילדים פה. למרות שאני מת מפחד, אני יודע שעומדים להרוס לי את האוזניים. מעיינית! אומייגאד, ימלא. קדימה אחי, אתה יודע לשיר או לעשות לנו ראפ? אני בן. אוקיי, בן, אני אמרתי לך אחי. אני בת, די. את בת? כן. טוב, בואי לא נדבר על זה. בואי פשוט תעשה לנו איזה שיר שנשכח ממה שקרה פה. איזה שיר. מה שבא לך, קדימה, קל מאזין. TGR יותר טוב ממך. תודה רבה מעיינית, כל הכבוד. תודה. אומייגאד, למה זה היה כזה מזעזע? וואי, אני הולך להיות פורה עוד פעם. חברים, תפסיקו, פדי בן אדם טוב, אני מבטיח. אמירוס, לא מיוט. בואו נחזור על זה, אמירוס. איך בן אדם שני שאני מכניס, איך? אין סיכוי. יש סיכוי, אתה יודע לשיר או לעשות ראפ? לשיר איתך. לא, אתה צריך לשיר לבד, אני רוצה לראות את הכישרון שלך, אני יודע שאני כישרוני, אני צריך אותך. לשיר לבד? כן, תשיר, תביא איזה סילסול כזה, תפתיע. תשיר איתי, פדי תזרום. אוקיי, בוא נראה, מה השיר? צבעי, מה שאתה אוהב. אופה. עם לב מזהב. איך הצפר לתיירוק מול הכתום של הנרות. על השטיח האדום. והיא אומרת שאצלה הכל שחור ולאהבה, ואיך כולם צבועים כשמתו באו באהבה. היא רוצה את השקוף ופורם בגוף ותנועת השקט. בונה, אתה טוב, תמשיך. וזה או שאני תמים או שאני עבר צבעים, אבל כשאני טל זה עושה לי נעים. תקשיב, יש לך קול, אתה מוכשר אחי. יש מצב, רגע, תניח עכשיו אני בסרטון? כן, אתה בסרטון אחי, עם הקול הזה אתה בטוח בסרטון. בדי, אני אוהב אותך! חיים שלי. יאללה, נקסט. במבה ביט. לא מיוט, פריז. אלוהים, רחם עליי. אומייגאד! את יודעת לשיר או לעשות איזה ראפ? כן, יש לי איזה משהו קטן בשביל גבזי. אוקיי. אל תחשבי על כלום. כפרה, אני והטופ הקבלה! איי! תקשיבו, בלי רייפס. עכשיו כולם פה התחילו עם הממטרה הזה, אלוהים ישמור. איי! מה מצב? מה איתך אחי? אתה יודע לשיר או איזה ראפ? לעשות ביטבוקס. יאללה, אני צריך לשיר קופיו, מה אתה אומר? אופה, יאללה. זהו? גם אני יודע לשיר טוב. יאללה. או בשביל הגמד המדבר, אני אף פעם לא נשבר, כי בלעדיה אני שום דבר. כן ברק! יא בוי! יש משהו שאתה רוצה להגיד לפני שאני מחזיר אותך לווייטינג? תודה רבה. אתה יודע לשיר אחי, אתה תותח. וואו, אני מרגיש מה זה אפס לידכם. אתם מוכשרים ברמה אחרת. קיווי? הלו. בחורה, שלום. כן. את יודעת לשיר, ראפ, ביטבוק? לא, אין לי כישרון. את יכולה לפחות לנסות, אולי תביא לנו איזה סילסול כזה? יאללה, תנסי קיווי. לא יודעת. טוב, יש משהו שאת רוצה להגיד לפני שאני מחזיר אותך לווייטינג? לכל הבנות שבעולם. אוקיי, תודה. תקשיב, אני ניסיתי להיות נחמד, ניסיתי. אני צריך את הרוע הזה בחיים שלי. היי. יש לך איזה כישרון שאתה רוצה לשתף אותנו בו? ניצחת עם חבר שלי במיינקראפט, בדוורס. מה? ניצחת עם חבר שלך במיינקראפט? כן. סתם, אני צוחק, אני טוב באומנויות לחימה. תעשה לי איזה קול של הוואה של האומנות לחימה, תעשה לנו איזה קול. אני לא עושה את זה, אבל בשבילך כן. ואני אעשה את זה, אני אנסה. וואה! אז אתה יודע לפחות לשיר איזה ביטבוקס משהו? מה? תודה רבה, אתה עשה, אני חייב להפסיק, אני באמת מרושע. לבנה. מה קורה? מה איתך אחי? לא שמתי לב איזה. מה קורה? בסדר, יש לך איזה כישרון שתף אותנו בו? אני עושה ראפ. אופה. יאללה, תן לי ביט. תשים את הפלאפון, איך אני אתן לך ביט? אתה יודע מה חכה.
נו. תעזוב. מה זה? נו, אבל אתה אמרת לי תת חבי. אבל תן בי טוב, אבל תעשה בי טוב. פי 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 פי. לא ככה, מה אתה צפרדע? נו, יאללה. אז מה עושה? איזה ביט, אחי? בי טוב. מה, אני לא מבין, אתם באתם לבדוק אותי, אני לא מבין. קראת לי להישמע, אחי, כמו איזה סכנאי, אחי, מה, ועוד יצא, פשוט עזר. השקעתי את הלב שלי. זה לא טוב, פעודי, זה לא טוב. אני מחד בדי. אתה גם מחכה אותי? פדי. כן. יאללה, יש לך איזה כישרון שוטף לנו? זה מה שאני חושב על הכישרון שלך. קליק ביט. לא, אל תשים מיוט, לא, אוקיי. או, פדיקסול. מה המצב, אחי? מה איתך? יש לך איזה כישרון שתף אותנו או משהו? כן, לרקוד מייקל ג'קסון, אחי. אתה יודע לרקוד מייקל ג'קסון? כן. איך אני רואה אותך רוקד מייקל ג'קסון? רוצה בפרטי? יש לך מצלמה? כן. יאללה, בוא תקשור אליי בפרטי. שלא תשבור את הרגליים, אה, לאט לאט. רגע, שנייה, תשים את המצלמה עליך שאני אראה אותך עושה את המומו ותלך אחורה עם זה. אוקיי, סבבה. אז זה בסדר שאני מוריד אוזניות? אין בעיה. נעלם המצלמה, אבל... יש לי כישרון מטורף? כן! מה הכישרון שלך? לא לכתוב נכון! אתה יודע לשיר, ראפ, משהו? כן, כן, אני יודע לעשות ביטבוקס, לעשות? יעשה ביטבוקס! פו, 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 כולם לשים את הקוד פדיקסול! לא, אמר משהו טוב! פה! שימו את הקוד אקסול פדיקסול בית לפשוט צד ימין למטה. איץ... ליאת? כן. יש לך איזה כישרון להביא לנו? לא יודעת, אני פשוט אשים ראפ. יאללה, איך היא על זה? פדי דה קדי, עושה סרטון. אין לי חברים. כישרונית. תודה רבה, ליה. תגש לי בפרטי, הכנתי אדיט מאוד מיוחד. אני אבדוק את זה. ליאת? כן. אני חייב שהיא תגיד משהו שאני מעיפת. זה לא כיף שזה פשוט ככה, צריכים להגיד משהו. הלו! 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 אומייגאד! היי פדיקסון! היי אחי! מה איתך? שאלת את השאלה שלך. סתם לא, זה כישרון. לך על זה. אני רוצה לשיר לך שיר, את השיר האהוב עליי. אופה! זה של מיינקראפט, לא? דיבר. Well, when I'm in the mine, gotta pick up them from side to side, side to side. חריפה, פורגל, טוב, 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 תודה, תודה רבה, אתה כישרוני מאוד. רגע, אח שלי, עוד דבר אחד, שומע? מה? שנה את השם של הדיסקורד לפדיסקורד. איפה אח שלך? תגיד לו שיבוא לדבר רגע. זוכר בסרטון הקודם. למה אני נהנה מזה? אני וואי, אני מלא כזה מסריך. אני אומר לך, יש לי כיסא ליד השטן, באמת. הוא בא לי כזה מסריך, תקשיב, אתה דורד על זה, פוף, נעלם, כפרה. פדיקסול! היי, כן! סליחה, פדי, סליחה, אני מצטער, כפרה עליך. יש לך איזה כישרון חיים שלי, משהו להביא פה לקהל? בוא אני אספר לך, אני מנגן בקלרינט כבר כ5 שנים. אופה. כן, אחי. יאללה. אנחנו מוכנים. אז רגע, חכה שנייה, אני מרכיב, תחזיר אותי עוד 5 דקות, טוב? בטח. 5 דקות, מפתיע. עליי. תודה, פדי. אנחנו עוד נחזיר אותו. זל. דף בוט מן בד. יש לך איזה כישרון שוטף אותנו? מה? כישרון. כן, אני יכול לעשות צלילים של שקל. שמע. זה צליל של שקט. כן. אתה רוצה לשמוע מה זה צליל באמת של שקט? כן. מוכן? נו. איזה שקט פתאום. למה אני כזה חרה? זה אשכרה הצופים שלי, אני לא יודע. תקשיב, אני לא יודע. אבל אתם נהנים מזה, כמוני. אומייגאד. מה, אני תפסת אותך גונח, אחי? מה קרה פה? לא, אחי, פשוט עכשיו לפני כמה דקות, אני פשוט צעקתי פדיקסול ימלך. כן, ואז גנחת ברגע שהכנסתי אותך. לא, אתה... לא, זה פשוט ששמתי את הדלת במיקרופון. כי זה הכישרון שלי, זה להגיד אבא. אז תגיד אבא. אבא. וואו. גלובלי, חברים. תן סלם באמא שלך. לא, נכבד הטלפון! בעיה. זה ממש בעיה. מה נשמע? יש לך איזה כישרון שוטף אותנו? וואלה, אין לי כישרון, אבל יש לי חלום. מה החלום שלך? להשתתף בסרטון שלך. אז החלום הזה לא יתגשם, מצטער, אחי.
טוב, יאללה, אני אגשים לו את החלום. הלו. יש לך איזה כישרון? כן, הכל. זה הכישרון שלך? טוב לי. טוב לך. אם חוטפים אותך, תגיד, אני אבוא להציל אותך. בסדר. אתה בסדר, לא חטפו אותך. הוא נראה לי בסדר. ביסמו! מה אתה עושה פה? למה שאני לא... פה. כן, הוא יגם לך. יש לך איזה כישרון להביא לנו? למה הוא יגם לך? אתה יודע כבר מה הכישרון. חוץ מלהכין תאמנלים, אין לך איזה כישרון בלשיר, ביטבוקס? וואו! תודה רבה ביסמוק, הרגשת אותנו. רגע, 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 אל תעביר אותי, יש לי משהו להגיד לצופים. יאללה. כנסו לפורטנייט ות... תודה רבה ביסמוק, כל בשבילך אחי. ברווזי מומו, יש לך איזה כישרון? כן. אוי, מה יש לכם? מה זה? בוא נאנסתם לי את האוזן. טוב, נראה שאנחנו נסיים את הסרטון פה לפני שתיגמר הסוללה. מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון הזה. אני לא באמת בן אדם כזה רע. אני עושה את זה נטו בשביל הקומדיה. סתם לא, אני אוהב את זה. אני בן אדם באמת כזה רע. אם אתם רוצים עוד תוכן כזה, תשאירו לייק, תשאירו איזה תגובה, וכמובן סובסקרייב. ואני אראה אתכם בסרטון הבא. Well, I'm in the mind, gotta pick up every song, side to side, side, side to side. Haripa, that this act is a calling, one or two at a time, it's two, night, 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 diamond tonight. Hoedza, you hear us?